אנחנו נקרא השבוע את סיפור קריעת ים סוף. וכשאתה קורא בפסוקים, אתה רואה שהקדוש ברוך הוא קרא את ים סוף. כתוב הפסוק ש ויולך אדוני את הים ברוח קדים עזה כל הלילה, וישם את הים לחרבה ויבקעו המים. פשוט, לא? זה לא אנחנו, בן אדם לא מסוגל. אבל לפני כן כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, הרם את מתך ונטה את ידך על הים ובקעהו. כביכול, משה עם המטה בוקע את הים. אז מי בוקע את הים? משה בוקע את הים עם המטה או שהקדוש ברוך הוא? יש מזמור שאנחנו קוראים אותו בתפילה. פותחים את התפילה איתו. למה פותחים את התפילה? כי הוא מסביר לנו איך התפילה עובדת. הודו להשם, קירו בשמו, דירשו השם ועוזו. אז אם תספרו במזמור הזה, המילה עוז מופיעה 6 פעמים. אתה אומר, עוד והדר לפניו, עוז וחדבה במקומו. זה של הקדוש ברוך הוא, נכון? ודאי. אבל אנחנו אומרים ריבונו של עולם, נורא אלוהים למקדשך, אל ישראל, הוא נותן עוז ותעצומות לעם. נא עוזך לעבדך, נותן את העוז לעם ישראל. נו עוז לאלוהים, אתה נותן כוח לאלוקים, והוא נותן לך את הכוח. אז כל העוז של הקדוש ברוך הוא ניתן לעם ישראל, איפה? במזמור הזה הכוונה בית מקדש. רש"י מסביר על הפסוק, דירשו אדוני ועוזו, בקשו פניו תמיד, זה תבקש בית מקדש. בקשו פניו, זה בית מקדש. מה זה עוזו? קומה השם למנוחתך, אתה ואהרון עוזך. אהרון נקרא עוז, המקדש נקרא עוז. זה העוז של הקדוש ברוך הוא שהוא נותן אותו לבני אדם. זה ככה, כך קריעת ים סוף. עכשיו הוא נותן את העוז שלו למשה, הים ראה וינוס. יהי רצון שגם עכשיו ככה יקרה, שהעוז יבוא לעם ישראל, הכל יהיה בסדר.